בדגמים החדשים של קיה קיימת מערכת בקרת שיוט חכמה. במידה וקיימת מערכת זאת ברכב, כדי לתפעלה יש לנסוע במכונית במהירות של מעל 10 קמ"ש, ואז לתת לחיצה על הלחצן הזה. מהירות הרכב תישמר. אם אני רוצה להעלות את מהירות הרכב, אני יכול להעלות אותה באמצעות המתג הזה, או להוריד את המהירות באמצעות המתג הזה. לחיצה על המתג תשהה את פעולת המערכת. לחיצה נוספת על המתג תחזיר אותי למהירות האחרונה שקבעתי. בבקרת שיוט חכמה ניתן לקבוע מרחק למכונית שלפנים. את המרחק אנחנו קובעים באמצעות המתג הזה. כל לחיצה תשנה לי את החיווי בלוח המכוונים בין קו 1 ל4 קווים. קו 1 זה 3/4 שנייה מהרכב שלפנים, 4 קווים זה 1.5 שנייה מהרכב שלפנים. בכל מקרה, לחיצה על דוושת הבלמים מבטלת את הפעולה של בקרת השיוט החכמה.